תשיב בי את הרוח, תוריד ממני את הגשם. היה לי ים זמן לנוח. התרגלתי קצת בעצם. Shalom, are you ready? Yes. Yosef, are you ready? Yes. Great. You want to ask her? Are you ready, Grandma? Yes, ma'am. Are you ready, Mommy? Yeah. Are you ready, Dad? ראשון לציון אינם, ושוליים ובסתן, אז אל תשמיעו אף, כי כן עברתי קמתי כסף וחושר בני עולה, ונוח מצחם בין אלו נעי, כי אין נמצחם בצנצו אתכם מסכת טוב, בין אלוהים וידם, קום יורי כי באורך פונאי אלי זרח, כי נאה חושך ארץ ואלפי אלוהמים, ואלי יחשוך נאי חודו, אלי יחרה, כוס ישוע תשא ושם אדוני אקרא, אנא, אדוני הושיענה, אנא, אדוני הושיענה, אנא, אדוני הצליחנה, אנא, אדוני הצליחנה, הצלחנו הצליח דרכנו, הצליח לימד ונשלח ברכה, רווחה והצלחה מוזדים כדכתי וישא ברכה מעט עדני צדקה מלאה של היהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויקר יחתי אבי דוד לוחות הרכה ומזכיר ואדוני אמו, כן יאמנו? תמיד סברי מרנן וארוך את אדני מהחולם בורי פרי הגפן ברוך את אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מן הבשמים. ססון פופ, כושר ברוך את אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מאורי האש. ברוך את אדוני, אלוהינו מלך העולם, המדיר מקודש לחול, בין אור לחושך, בין עשר ימים, בין יום השביעי של שמי המעשר. ברוך את אדוני, המדיר מקודש לחול.
בכל הלב.